שלום וברכה, אנחנו ממשיכים בסימן שיניות ג' ואנחנו נמצאים בסעיף ג'. רחבה שאחורי הבתים שנכנסים ויוצאים בתדיר, עם מסע דלת לפתחה או שתולה בה מחצלת של קנים וכן פרצה שגדרה בקוצים כן דלת, אם יש להם ציר או אפילו אין להם עת הציר אלא שהיה להם ציר, נועלים בהם אפילו הם נגררים בארץ וכו'. אז מה המקור של הדינים הללו, מה טעמם מקורה? אז יש לנו משנה במסכת עירובין, דף קוף א', המשנה אומרת, הדלת שבה מוקצה, דהיינו הדלת שפונה למוקצה, המקום ששוטחים שמה את התאנים של הקיץ, כן? אז כמובן זה דלת שלא נכנסים בה ויוצאים בה תדיר, אלא פעם ב', אז הדלת הזו שבה מוקצה, אומרת המשנה, אין נועלים בהם, אלה הם כן גבוהים מן הארץ. בגמרא, הגמרא מקשה, דלת הנגררת ומחצית הנגררת וקקה הנגרר בזמן שקשורים ותלויים, נועלים בהם בשבת. אז פה מה כתוב? שצריך שיהיה קשור ותלוי, כן? אז הגמרא אומרת, מה? אף על פי ש... כן. אז בדיוק, אז הגמרא אומרת, תראה, יש חילוק. בין יש להם ציר ואין להם ציר. אז מה פירוש הדברים? אז רש"י פירש שככה. קודם כל, הדלת שבה מוקצה, מה שמיוחד בה, שלא רגילים תדיר לפתוח ולסגור, כן? לא רגילים לפתוח ולסגור תדיר, ולכן לא שמים דלת עם כל הקישוטים הרגילים, מסתפקים בדלת שהיא קשורה עם איזה חבל והיא נגררת על הארץ. עכשיו, המשנה אמרה, כן, שדלת כזאת זה בעייתי. למה זה בעייתי? כי סוף סוף זה מחזה כבונה. אז מה הפתרון? הפתרון שתהיה גבוהה מן הקרקע. עכשיו, אם היא גבוהה מן הקרקע, בעצם היא תלויה באוויר, אז כל הזמן אנשים רואים שבעצם הדלת הזאת היא זה לא דבר שהיה מונח ולקחתי וקבעתי אותו בבניין, אלא הוא דבר שראו אומנם, אבל הוא עומד לפתיחה וסגירה. זה המשנה. עכשיו הגמרא מקשה, רגע, ראינו שאם היא קשורה ונגררת זה בסדר, גם היא לא גבוהה מן הארץ, ועל זה המשנה הגמרא מתארצת, אם יש ציר. דהיינו, אם יש ציר, גם אם זה קשור ונגרר, זה בסדר. אם אין ציר, אז צריך שיהיה קשור ותלוי וגבוה מן הארץ בעצם. כן, קשור ותלוי, גבוה מן הארץ. כך דברי רש. טוב. הרזה גם כן פירש כמו רשי. רק מה? הוא אמר, רגע, שנייה. מה ישנה זה? מי? הנגר. הרי בנגר ראינו שאם הנגר הוא קשור, זה מספיק. זה מספיק. אז למה פה אני צריך גם קשור וגם תלוי? אומר הרזה, הסוגיה פה זה לדעתם, זה לדעתו של רבי אליעזר, כן? שהוא מצליח הנכי נמי בנגר קשור ותלוי. אבל אנחנו קיים עלן שמה? שבנגר לא צריך קשור ותלוי, והנה חינמי, גם בדלת שבה מוקצה, לא צריך קשור ותלוי. מספיק שיהיה קשור, אפילו בלי עקר ציר. אבל מה התחולה שלו שרב וכולם יחלקו בדעת רבי אליעזר, כאילו זה הלכה ככה? אתה אומר, קשה על הבעל המאור לכאורה, מה אתה, איך אתה מעמיד את כל הסוגיה על איבד אליבא דרבי אליעזר? זה שאלה טובה, זה כנראה, זה כנראה הסיבה, כן, שבעצם הראשונים האחרים לא רצו בפירוש הזה. למה יש בזה מחזה כבונה לעומת כך החלוט שבו אין מחזה כבונה? מה החלוקה? אני לוקח לטטס, סותם איתה דלת, לוקח קק של חלות, סותם איתה חלות. טוב, עוד שנייה.
עוד שנייה, מגן אברהם הרי מתייחס לדבר הזה, עוד רגע. בסדר? הרב, מה אני חושב דמיון בין הנגר לבין הדלת, שבנגר אנחנו רואים משהו למספיק, כי הרי הוא שכאילו רוצה להשוות. הוא אומר, זה אותו דין, בין הדלת שבמוקצה, אבל הנגר אנחנו יודעים שנכנס לתוך הבניין. יותר חמור, ובדלת שבמוקצה, זה לא יודעת גם נכנס לתוך הבניין. למה כאילו הוא ישרד לבד? אני חושב שאין הבדל כנראה. כל מיני רחוקים. אתה שואל, רגע, לכאורה הנגר נכנס בקרקע. כן, ובעוד שהדלת לכאורה לא נכנסת, אין פה משהו שתקוע בקרקע. אתה שואל טוב, עכשיו, לכאורה, אתה בדיוק שואל את השאלה ההפוכה ממה ששואל דניאל, רבי דניאל, כן? שבעצם, מה ראית בדמיון הזה? כלומר, באיזה חלק, למה זה משווה לנגר, אולי נשווה לפקק, כן? אז הנה חינמי, הרזה כנראה הבין שדלת כזאת, שבעצם אתה סותם איזה פרצה משמעותית, הרי שימו לב, בפקק בחלון זה הרגילות שיש פקק בחלון. זה הרגילות, כן? כל בית יש בו חלונות עם פקקים. בכל בית יש גם נגר, בסדר? עכשיו, דלת בבית רגיל, איך היא עשויה? היא עשויה עם ציר, עם כל המנגנון. ופה יש לך דלת שהיא לא עשויה כרגיל. בגלל שהיא לא עשויה כרגיל, החשש של מחזיק קיבונו הוא גדול. כי סוף סוף, איך נראה הדבר? שמישהו, הייתה פה איזה פרצה ומישהו סתם את הפרצה. אני לא מעלה על דעתי שבעצם סתמו את הפרצה באופן כזה, כי משתמשים רק מדי פעם. מה אני רואה? אני רואה איזה חתיכת דיקט ואני אומר, ריבונו של עולם, סגרו פה את המקום הזה, כן? כלומר, זה לא הדרך הרגילה, וזה הריאות לעומת פקק, וזה הסיבה ש, כן, הדמיון לנגר. כן. אבל באמת, דרך אנשים משתמש בדלת, אז הם מעלים, הולכים, ואדם עובר, הוא לא חושב שזה חלק מהכיר. כן, דרך אנשים להשתמש בדלת, אבל דרך אנשים להשתמש בדלת עם ציר, עם בריח, עם כל מה שנקרא, עם כל התפורה של דלת. אבל אם אתה רואה סתם קרש, מה אתה מבין? כי מי ששומר חושב שהרוחות פשוט סתמו את החורים. בדיוק, זאת אומרת, יש פה משהו שהוא יותר בעייתי מצד המחזה כבונה. טוב, הראב"ד, גם הוא הקשה את השאלה שלכאורה, מה עם נגר? הרי בנגר הסתפקנו בקשור, למה פה אנחנו מצריכים קשור ותלוי? כלומר, גם הראב"ד מבין שיש פה כן בעיה של מחזה כבונה, כי זה לא הצורה של דלת הרגילה. ולכן הראב"ד בא והוא מחדש משהו אחר, אומר הראב"ד, אני אסביר לך, כן? הנגר באמת רגילים להשתמש בו תדיר, ולכן מספיק לנו קשור, כן? אבל הדלת הזאת לא משתמשים בה תדיר, ולכן עד רבה המחזה כבונה שמה יותר חמור. יותר חמור. המחזה כבונה יותר חמור. מתוך הדברים האלה, המגן אברהם אומר שגם פקק החלון שבאמת יהיה להרבה זמן, אז דינו יהיה חמור. יש להעיר שלכאורה זה לא מוכח לגמרי. למה? בדיוק בגלל מה שאמרנו, כן? שבסופו של דבר חלונות עם פקקים זה דבר שהוא רגיל, ואם לפקק הזה יש את הפקק, מה שנקרא את הצורה הרגילה של הפקקים, אז גם אם זה להרבה זמן, מה זה משנה? בעוד שהדלת הזאת אין לה את הצורה הרגילה של הדלתות, כן? לכן יש פה מחזה כבונה, והיות וזה גם לזמן ארוך, יותר מאשר הפקק, לכן יש בזה חומרה. עכשיו, השולחן ערוך, כמו מי פסק רבותיי? שולחן ערוך פסק כמו הראב"ד, כן? הוא פסק כמו הראב"ד, והוא אומר ככה, אם יש כניסה ויציאה תדיר, אז לא צריכים עקר ציר, כן? ולא הגבהה מן הקרקע. עכשיו, תראה שאני עושה דלת שהיא ממש טובה,
אז בסדר, כאילו זה לא צריך... מה זה דלת ממש טובה? אז יש לה ציר. דלת זה עם ציר. לפירה שאין מציאות שאני עושה דלת ש... דלת רגילה, זה עם ציר. אז בעצם אין נפקא מינה לדינה בין הרעבד לבין משהו. כן, אבל באופן כללי, זאת אומרת, בסופו של דבר, כן, בהבנה הישרה, הדלת רגילה זה עם ציר. ולכן זה בדיוק הנקודה, מה ש... אז בסדר. טוב, בסדר. עכשיו, יש פה נקודה מעניינת, שהשולחן ערוך הוא כתב, והוא נגרר. כן? השולחן ערוך כתב, אבל אם אין להם ציר, ולא היה להם ציר, אין נועלים בהם, אלא הם כן היו גבוהים מן הארץ. ופתח עשו לכניסה ויציאת אדיר נועלים בו, אפילו היה לו ציר מעולם, והוא נגרר. מה זה והוא נגרר? לכאורה מה זה אומר? שבעצם גם אם זה שימוש תדירי, עדיין אני צריך... מה זה והוא נגרר? קשור. קשור. לכאורה משמע שאני עדיין צריך קשור. כן? כך דייק הגרם מדברי השולחן ערוך. והוא אמר לכאורה, זה לא תואם את דעתו של הרמ"א בסעיף ד', שדלת שבאמת תדירה כל הזמן, לא צריכים... קשור. והפלא הוא שבסעיף ד' המקור של הרמ"א מה זה? בית יוסף. אז הגר"א בעצם מתקשה בדברי השולחן ערוך. שולחן ערוך זה פשט הגמרא. מה? פשט הגמרא זה השולחן ערוך. מה זה פשט הגמרא? הברייתא שנגרה, דלת הנגרית, מוצאת הנגרית. לא, אבל הסברנו שכל זה בגלל שזה לא תדיר. הרי הסברנו את כל הגמרא בלא תדיר. נכון? הרי כל מה שהסבר... ברור, כי הרי אתה שואל מה בין זה לבין הנגר. בא הרב עד ואומר, תשמע... בין המשנה לבין ה... נכון, בסדר, אבל מה רגע שאני... מה רגע שאני אומר שתדיר, בעצם אני לא צריך לכל הדברים האלה, אז לכאורה גם תלוי אני לא צריך. גם תלוי אני לא צריך, זה הופך להיות דומה... זה הופך להיות דומה לפקק החלון עד רבה. כן? זה הופך לדומה כמו לפקק החל. זה כוונת הגר"א והבית יוסף. באמת, בהגות איש מצליח, הוא מביא בשם הקף החיים, שהוא אמר שאין הכרח, אולי מרן משהו לקט והוא נגרר, זה לאו דווקא. כן? זה לאו דווקא. עדיף לנו ללכת עם דברי הבית יוסף. כן. איך הוא יכול להסביר כמו הרב עבד. לא, אבל הרש"י יש לו סיבה אחרת להגיד שבדלת צריך לשאול אותנו. שלא בגלל התדירות, זה בגלל חמש מסיק. כשאני לא בגלל התדירות, זה בגלל זה שהדלת ירועה, ואז בעצם זה מרזיק כבונה, אז כן צריך יותר היקף. נו. אז למה כאן צריך... כן, אבל יש לך בעיה של מרזיק כבונה ובעיה של מרזיק כבונה. כמו שבנגר יש מרזיק כבונה, גם פה יש מרזיק כבונה. אז למה... בנגר מספיק לי קשור, ופה אני גם צריך גם קשור ותלוי. זה הוא יכול להסביר מצד ה... התדירות? כן, מצד התדירות. אבל זה לא סותר מההסדר הכללי שלו, שזה בגלל שזה... תסתכל מה שאומר, זה לשון רש"י, ואין בעל בית, כן, אותו בעל בית עושה את זה רעוע. כלומר, כל הסיבה זה בגלל הרעוע. הוא עושה רעוע בגלל שזה תדיר, בגלל שזה לא תדיר, לכן אני לא צריך להגיד אותי לך. אבל הסיבה היא כמעט בגלל שזה רעוע. אני חושב שהפוך, הבית יוסף התלבש על הרעוע במקום על העיקר. רש"י אומר, אני קורא את זה של רש"י, משום שהם משתמשים בתדיר, ובעל הבית חושש לעשות להם דלת תלויה, למה? כי הם משתמשים בתדיר. אנחנו, תראו, בואו נמשלים טיפה, אנחנו נראה את הסעיף ד', כי בעצם יהיה לנו תמונה יותר שלמה אחרי שנראה סעיף ד', הרי גם הוא עוסק באותם היסודות. אבל יש עוד משהו מבחינים מציאותי שהוא נגרר אבל הוא לא קשור. מה? מבחינה מציאותי קשור. לא, אי אפשר להסביר שזה נגרר ולא קשור.
לא, שלאו דווקא, כלומר, כשהוא אמר והוא נגרר, הכוונה, אף על פי שנגרר. זאת אומרת, לאו דווקא, אבל זה לא שזה מחייב שיהיה נגרר. כי כתוב והוא נגרר, נכון? היה לו ציר מעולם והוא נגרר. זה לא, והוא נגרר, כלומר, הוא בתנאי שיהיה קשור. אלא גם אם הוא נגרר, גם אם קשור, לא קשור, זה לא משנה. זה הכוונה. טוב, סעיף דלת. דלת העשוי מלוח אחד, או שאין לה אסקופה התחתונה, כשפותחים ושומטים אותה ועוקרים אותה, אין אוהלין בה, אפילו יש בה, יש לה ציר. אז הדין הזה, זה מה שנקרא הדין של דלת אלמנה, כן? גמרא בעירובין, דף קופה א' עמוד א', הגמרא אומרת שדלת אלמנה נגררת, אין נועלין בה. כן? אז שואלת הגמרא, מה זה דלת אלמנה? השני פירושים. פירוש אחד, דלת אלמנה זה דחת שיפה, כלומר, היא לא בנויה כמו שאר הדלתות. היא באמת דיקט אחד פשוט, וזה לא נראה כמו דלת, כן? זה כמו אלמנה ששונה מכל הנשים. כן? או דלת לגשמה. הכוונה אין אסקופה, כלומר אין לה את הבן זוג שלה. בדרך כלל לדלת יש בן זוג, כן? שזה האסקופה, ולדלת הזאת אין לה בן זוג, אין לה אסקופה, היא אכן אלמנה. בסדר? אז יש לנו שני... מה היית בן רש? מה שפירש לגבי הפירוש השני, אין לה בריחים. זה הכוונה, זה אותו פירוש? זה אותו יסוד, כן, כלומר חסר חלק בעצם ש... תראה, הבריח והאסקופה זה לא אותו דבר, כן? האסקופה זה בדרך כלל ברצפה, והבריח זה בדרך כלל במרכז הדלת. אבל שני משמשים בסופו של דבר לאותו דבר, הכוונה לאיזה מעצור. זה משלים את הדלת. כן, זה משלים את הדלת, כן? זה משלים את הדלת. אז בשני המקרים, שוב, זאת אומרת, כלומר, פשט הגמרא, מה הבעיה בזה? שהבעיה היא מצד מרזה כבונה, למה? כי זה לא צורת הדלת המורגלת. זה לא צורת הדלת המורגלת, אז הטור כתב, רק שנייה, שתבין, אנחנו מדברים פה עכשיו עם דלת שיש לה ציר. כי אם אין לה ציר, אז אין על מה לדבר. כלומר, לפני כן דיברנו על דלת שאין לה ציר, כן? שזה הריאותה שלה, כן? אבל יכול להיות איכשהו שיש לה איזו צורה רגילה של דלת, חוץ מהציר. פה יש לנו משהו שהוא עם ציר, עם ציר, אבל יש לך דיקט אחד. דיקט, וזה נראה, זה לא נראה כמו דלת, גם אין אסקופה, זה לא נראה כמו בעצם, כמו פתח מסודר. כמו פתח מסודר. עכשיו, אז הבעיה פה עם מצד מרזה כבונה. עכשיו, בית יוסף הוסיף, דע לך, הציר פה, כמובן, לא מדובר שהוא מחזיר לציר. כי אם הוא מחזיר לציר, יש לנו בעיה מצד... בונה. בונה, שמה יתקע, תלוי מה הוא עושה. טוב, עכשיו, מה הפוסקים להלכה? הרי יש שני נימוקים בגמרא, שני הסברים. מה זה דלת אלמנה? אז הטור פסק את שני ההסברים לחומרה, כן? כלומר, יש שתי סוגים של אלמנות, בדיוק. שתי סוגים של אלמנות, כן? ובעצם כדי להתיר מה אני אצטרך? שיהיה תרתי לטיבותה. דהיינו גם כמה לוחות וגם אסקופה. כן? וגם מסקופה, הרמב״ם הוא פסק לכולה. דהיינו, כששניהם ביחד, אז זה בעייתי, אם אחד מהם, זה בסדר. אבל אם זה דרבנן, למה טורות מיר? מה? למה טורות מיר? זה דין דרבנן. למה לא לצופו? זה לא מחמד. לכאורה הרמב״ם הולך עם הכוונה שזה ספק דרבנן לכולה, כן? באמת השאלה היא על הטור. אני חושב שזה סוגיה. הטור הוא כמו שאתה סוגיה. כן, אבל אני אומר, אם זה דרבנן, אז זה ספק
כי האמא זה אלמנה. לא, אומרת הגמרא, איך ידע מי אלמנה? איכא דאמרי ואיכא דאמרי. זה לא זה וזה. כן? זה לא זה וזה. אלא מה? נכון, זה גם לא זה וגם זה. אני לא הבנתי מה זה הספיק דרבנן לכולה. איך אתה יכול לא לפסוק לו כזה ולא כזה? אני לא רוצה, באמת לא רוצה. לא, כל צד שאני אגיד לך, אני אגיד לך אולי זה הצד השני, ולכן מה? ולכן, רק שיהיו שניהם ביחד, אז אני אחמיר עליך. ולכן הקטע את ההלכה בעצם. לא, אבל פה, אני אומר לך קצת שונה, כשיש לנו שני מוראים שנחלקים באותו דין, אז אני אומר ספק דרבנן לכולה, אני בטוח עושה כמו מישהו, אבל פה, כל מה שאני לא עושה, יש המורה שאני בטוח לא עושה כמו אותו. אין פה הכרעה, זה לא מקרה קלאסי רגיל, שספק דרבנן. זה... זה דרך הכיוון, זה דרך הכיוון. טוב, על כל פנים, בואי נסביר את הטור. אני חושב ברמב"ם לא רואה את כל כך את הקושיה שלכם, אבל בטור, לכאורה בפשטות, המרזה כבונה הזה, הטור מתייחס אליו בחומרה. הטור מתייחס אל המרזה כבונה בחומרה. כלומר, השאלה גם, מה נקרא מרזה כבונה, רבותיי? אנחנו תמיד יכולים לחשוב שזה מצד של מראית העין, נכון? ואז אנחנו מתייחסים לזה כאל דרבנן. ואז אתה אומר ספק דרבנן לכולה. אבל, שוב, לא חייבים להסביר ככה את המרזה כבונה. אפשר להסביר שהמרזה כבונה, הכוונה היא, אתה מתעסק עם משהו שקרוב להיות בניין. כן? כלומר, המרזה כבונה הוא גם כלפי עצמך. אם תעשה את זה, אולי תעבור ותגיד, תשמע, אז תראה, דפקתי את הדיקט הזה פה במקום הזה, מה זה משנה אם זה ליומיים או שזה ל... או לכמה חודשים? מה זה משנה? ופה, אנחנו התחלנו להסתבך כבר עם איסורים חמורים. ולכן, הטור יכול להיות שהוא הבין שבעצם כשאנחנו מדברים על המרזה כבונה, זה דבר שהוא קרוב להיות דאורייתא, ולכן אנחנו מחמירים. טוב, אז השולחן ערוך פסק כדברי הטור, כן? השולחן ערוך פסק כדברי הטור. אז המגן אברהם, שוב, הקשה, רגע, מה אם פקק החלון? גם שמה זה לוח אחד, ולמרות זאת אנחנו... מתירים בלי כל התנאים הללו, והוא אומר, כן, אבל שמה זה מדובר על שימוש, תדירי, מה שאין, כן, הדלת הזאת שהשימוש בה איננו תדירי. הרב, כן. אפשר שאלה בקרון על העניין של מיכזה, האם אומרים מיכזה על כל המנחות בתורה? או שיש מלאכות מסוימות שאולי יותר אומרים מחזה, יש מחזה בצל, מחזה בחושר, מחזה במעביר, או שזה רק בבונה? לא, יש, המושג של מחזה הוא קיים בכל התורה כולה, רק שבכל מלאכה צריך לבחון מה חכמים גזרו ומה לא גזרו, כן? זה גוף השאלה, למה? ודאי, יש דברים, יש דברים שלא קראו להם מחזה, אבל בעצם זה גזירה די רבנן, למשל, אתה שאלת על צד, כן, אז גזרו, יש מינו ניצוד ויש אין מינו ניצוד, כן, ויש דבר שהוא צדה דאורייתא ויש דבר שהוא צדה די רבנן. האם אני צריך בשחייה אחת להגיע לדבר? לא בשחייה אחת, יש, זאת אומרת, אנחנו נראה בעזרת השם בכל המלאכות, יש את היסודות האלה קיימים בכל המלאכות. טוב, עכשיו רבותיי, כמה דברים מעשיים לאור הסעיפים שראינו פה, סעיפים א' עד ד'. אז אנחנו רואים יסוד גדול מאוד בכל הסעיפים א' עד ד', כן? שיש כל מיני דברים שמשתמשים בהם באופן כזה או אחר של תדירות, ואז לכן אנחנו באים וחוששים לאופן כזה או אחר של מרזה. וחכמים תקנו כל מיני תקנות להחריג אותנו מהמרזה. אבל אנחנו יכולים ללמוד מפה עיקרון גדול מאוד וחשוב מאוד. שכל היסוד הזה של מרזה, זה בסופו של דבר בדברים שאני מצד עצמי לא מתכוון לקבע אותם שם לעולמי עד. אלא מדובר על דברים שבאמת אני משתמש בהם.
כן? אלא שהשימוש יכול להיות באופן תדיר כזה או אחר. מפה אנחנו נלמד בצורה ברורה, שבדבר שבאמת אני לא משתמש בו, אני לא משתמש בו, אז אנחנו פה נכנסים לספקות, לחשש לאורייתא. אז למה נפקא מינה? אתן לכם קודם כל שתי נפקא מינות מעשיות בכל בית. פקק חשמל. יש לנו פקק חשמל. כן? לפעמים פקק החשמל מסיבה כזאת הוא נפל. יש לך בבית כל מיני בתים מסודרים, יש לך איזה חור, כן? עם פקק עליו. כן? הפקק הזה, לפעמים כשיש תקלה בחשמל, החשמלאי יפתח את הפקק הזה, ודרך הפקק הזה ינסה לבדוק מה התקלה. או אם רוצים למשוך תקע חדש, אז ימשכו תקע חדש מהפקק. כן? פה הנה, הפקקים פה, פשוט הנקודות הן בתקרה. כן? אבל בבתים רגילים יש לך פקק חשמל. פקקים בכל חדר, תסתכלו. בדרך כלל לא שמים, אבל תסתכלו, בדרך כלל זה מעל אחד מנקודות החשמל, יש לך איזה פקק. בסדר? הפקק הזה יכול ליפול. כן? הפקק הזה יכול ליפול. להחזיר את הפקק, מה הדין? אסור. אסור? למה זה אסור? מה? כי בעצם, כשאני שם את הפקק, מה הכוונה שלי? יישאר שם. אפילו לא ימים רבים. שיישאר שם. רק על הצד, רחוק שיהיה תקלה, בסדר, יקחו את זה. אבל אם לא, שישאר שם. נקודת ניקוז של ביוב. בבתים. אבל גם פקק אני רוצה שישאר שם, לא? מה? גם פקק אני רוצה שישאר. פקק החלון? כן. לא, זה בדיוק מה שאני, זה בדיוק בשביל זה אני מגדיר. פקק החלון זה בעצם פתיחה וסגירה של החלון שלנו היום. היום משתמשים בזה תדיר. למה? אני רוצה שיהיה אוויר. אני רוצה שיהיה אור. אני שם את הפקק בלילה. אני אומר שגם אם הוא להרבה זמן, אם זו הצורה שרגילים ומכירים, אז זה בסדר. לא, אמרתי שאז אתה יכול להשוות את זה לדלת, איך קוראים לזה? לדלת המוקצה. כן? לדלת המוקצה. כן? עכשיו, אבל בדיוק כל הדוגמאות האלה, זה דוגמאות שבסופו של דבר אני משתמש בהן. אז יש דברים שאני משתמש, אני פותח את דלת המוקצה מדי פעם, כן? אבל זה שימוש. כן? ויש פקק החלון, שזה שימוש יותר תדירי, כן? ויש דבר שבעצם, אני בכלל לא משתמש. זה, אני משתמש שיש תקלה. זה לא שימוש, זה תקלה. למה הרב אמר שהפקק של הביוב זה נחשב? הרי לפעמים כן פותחים אותם. או, עכשיו רגע. אז ניקוז של ביוב, בדרך כלל, זה תלוי בבתים. אבל יש הרבה בתים, זה תלוי גם בפקק. איזה פקק? כן? אז ניקוז הביוב הוא באמת מתי? כשיש הצפה, אז פותחים את הניקוז של הביוב. עכשיו, יש בעלות בתים שכשהם עושים את השטיפה, הם פותחים את הניקוז כדי לגרור שם את המים. עכשיו, כמובן, אם מדובר על ניקוז בכלל ששמים אותו שם ל... כן? אז ודאי שזה אסור, כן? זה ודאי שזה אסור. אם מדובר על דבר שמשתמשים בו מדי פעם, עדיין יש לחשוש לאיסור. כן? עדיין יש לחשוש לאיסור, אבל זה לא יהיה איסור דאורייתא, יהיה איסור דרבנן. למה? אז אני אסביר גם... יש לנו רק כתב עד 30 יום. במה הוא כתב? במה? במה הוא כתב? אז אני אסביר עם כל זאת. כן? בעזרת השם, אנחנו נראה, אבל בסימן שנחת, יש לנו דברים שקבועים בקרקע, כיסוי הכלים התמונים בקרקע, צריך שיהיה להם בית יד. יש צורה מיוחדת. אם לא, זה נראה שבעצם מה אתה עושה? אתה סוגר את הקרקע. אתה סוגר את הקרקע, כן? ולכן יש בזה איסור. הנפקא מינה היא רק אם משתמשים בזה מדי פעם או לא, אז הנפקא מינה זה אם איסור דאורייתא או איסור דרבנן, כן? אבל בפשטות איסור יש בדבר הזה, כן? עכשיו, עוד דיון לגבי להחזיר ידית של דלת. להחזיר ידית של דלת, כן? אין שימוש שלהוציא את הידית ולהחזיר את הידית. השימוש הרגיל ששמים ידית של דלת והיא נשארת שם לעולם. בתור תקלה הידית נופלת. אז להחזיר ידית של דלת זה אסור. לכאורה אפילו איסור תורה. אבל לכל הפחות זה איסור דרבנן. כי אני רוצה שזה יישאר שם לא לקצת זמן אלא
הרבה זמן. אני לא מדבר בכלל על הבעיה של תקיעה והכל. אני אפילו להחזיר בלי כוח. כן? כנ"ל, לפרק חלון. לפרק את החלון. מה יהיה הדין? הרי לא, זה לא פקק החלון, כן? אם האישה שוטפת כל שבועיים. זה לא, בסדר, כן. אם האישה שוטפת כל שבועיים, בסדר. אבל, אז, אבל לפרק חלון, זה לא דבר, כן? זה לא חלק מהשימוש. אתה מדבר על הטז עכשיו? מה? אתה מדבר עכשיו על הטז עם החלון? אתה מדבר על הטז בסימן שנחת? לא, יש לו סימן שלא, אני מדבר על... זה סעודה גדולה. שיש לבחוץ... כן, גם זה, בסדר, גם מופיע בזה. כן, עוד ינח ינמי. זאת אומרת, אבל זה אותו יסוד. כלומר, יש דברים ש... כעיקרון זה חלק מהבניין. זה לא חלק משימוש. הרב, מה לגבי דלת? יש כל מיני דלתות ישנות כאלה, כל מיני מקומות רואים, שיש חצי ריאלית. עכשיו, אם אני שם את זה, אני לא, ברור לי שזה לא יישאר פעמים רבים. אני רק, זה כמו מפתח, נקרא. זה כמו מפתח משמש. כלומר, אני שם, יש לי חצי ידית, ואין את החצי. כן, הבנתי. זה בעייתי. למה? כי נכון שזה עלול ליפול, אבל כעיקרון, אתה מבחינתך, כשאתה שם את זה, אתה שם על דעת של מה? אם ברור לך... שישאר לאל עולם. כן, כן, אבל תשים לב. אתה שם לב, אתה רוצה, אתה בעצם מבטל את זה. אתה מבחינתך ביטלת את זה לפה. זה נכון שזה יכול להיות שזה ייפול, אבל זה כמו שאני בונה בניין ויכול להיות שיפולתי עליו. זה לא קשור. אני בניתי כדי שישאר בניין. כשאתה מבין מה אני אומר? אבל אם אתה יודע שזה נופל, זה אומר שאתה עושה בנייה כל כך גרועה שזה לא נפחה בנייה. אבל זה לא הנקודה, אתה פשוט מתעצל להביא את הבורא כדי לסגור את העניין. יפה, אז זה מראה שזה לא בנייה? לא, זה ודאי בנייה. אתה מבטל את זה למקום הזה. עד שזה יתפרק. אתה מבין? אבל אתה מבטל. זה לא שימוש. כמו שאמרתי, אין שימוש, כן, להוציא ידית של דלת ולהכניס ידית של דלת. אין שימוש כזה. השימוש זה לסובב את הדלת. זה השימוש. כן? מה שאומר זה לא כמו הנקמוס של הריף, שבגלל שיש בית יד זה בסדר? גם ככל... לא, כי הנקמוס, דרך שימושו הוא להכניס ולהוציא, זה דרך השימוש שלו. הרב אמר שזה אפילו יכול להיות... לכן אמרתי לכם, תשימו לב, מאלף עד דלת, כל אלה שימושים. רק שהיות השימושים האלה, או אם הם כלים גרועים, או אם הם לדווח רחוק, אז יש מחזה כבונה. אבל הכל שימוש. ויש דברים שהם בכלל לא שימוש. כשאתה לא מדבר על שימוש, אלא על תהליך בנייה, כן? או על תקלות, אתה נכנס אוטומטית כבר למשהו יותר חמור. כן, יכול להיות שזה בונה ארעי, יכול להיות בונה קבע, יכול להיות דאורייתא, דרבנן, אבל אתה ודאי בבונה. אתה במשפחת הבניין פה, אתה עברת את המחזה כבונה. הרב, אבל ראינו שיש את התוספות שאומר לגבי מה שהחזרת ידית לדלת. אם זה מלאכת שלא יכול לתקן, ראינו את זה גם ברן, שזה בסדר. בכלים, לא בקרקע. בכלים, לא בקרקע. נו, ברור, אנחנו מדברים בגלל שאנחנו עוסקים פה בקרקע, כן? לא מדובר פה בכלים. השימוש נקבע לפי הבן אדם הפרטי או לפי היחס? גם וגם. כי אם הוא, נגיד, באמת יש נשים שרגילות להוציא את הרשת של החלון, לשטוף, להחזיר כל פעם, זה לך מוגדר כשימוש? גם זה, בפשטות זה לא מוגדר כשימוש. כי זה לא לצורך... זה לא שימוש, זה רק, איך אומרים, זה... אפשר אותה שזה ישאר תמיד, פשוט זה מתלכלך. בדיוק, בדיוק. לא, זה כמו שראינו ללכות מידה, לדבר חציצות. מה אתה מתכוון? שאם זה יעבודה בשביל לשמור על זה, זה לא מתלכלך. כן, בסדר גם, נכון. טוב, אז זה כמה דברים בדבר הזה, כדי ש... דברים מעשיים. טוב, עכשיו אנחנו עוברים באמת... נתחיל להיכנס גם בנושאים של קצת של כלים, ואנחנו מגיעים לסעיפה. כן. תמיד למשל פאנל שיוצא, אז אתה... פאנל, מה של בניין? טוב, ברור שפאנל... זה יותר פאנל כבדה על פה, זה... כן. אתה מחזר אותו. כן, אז נכון, כן. תראה, זה לא ידוע רעת בפשטות, כי זה לא דרך בניין בכך, רק זה בדרך כלל שמים טיט או משהו, כן? אבל הנה הכי נמי. מחזה כבונה ודאי יש פה. זה מחזה כבונה. ודאי שיש מחזה כבונה. כן. סעיפה. אז עכשיו אנחנו אומרים פה דלת כלי שיצא מיצירה. דלת כלי, לא דלת
בניין. דלת כלי שיצא מציר. אז יש לנו גמרא בירובין, דף קוף ב' עמוד ב', תנו רבנן, ציר דלת שידה תיבה ומגדל במקדש, מחזירין במדינה דוחקין והעליון כאן וכאן, לא יחזיר, שמא יתקע. אנחנו עושים הבחנה בין ציר עליון לציר תחתון. כן? קודם כל בוא נסביר על איזה צירים מדובר. מדובר על הצירים בימי חז"ל, הדלת בעצם זה כמה קרשים של עץ, ובצד העליון ובצד התחתון של הדלת יש לנו בעצם מסמר שיוצא, והמסמר הזה נכנס לתוך כוסית בקרקע וכוסית במשקוף, וככה הדלת מסתובבת, כן? הציר הוא לא בצד הדלת, כמו הדלתות שלנו היום, הציר הוא בצד הדלת, כן? הציר הוא בצד הדלת, והוא מחבר את הדלת למזוזה, כן? אבל בתקופת חז"ל, הדלת מחוברת דרך הסקופה ודרך המשקוף. הציר לא מחובר למזוזה. עכשיו, בעצם יש לנו ציר עליון שנכנס למשקוף, וציר תחתון שנכנס לאסקופה. זה בדלתות הבית, ובכלי, אותו דבר. כן? אותו דבר. ציר עליון בעצם נכנס לקרש שבולט מלמעלה, וציר תחתון לקרש שבולט מלמטה. טוב, אז מה קורה בארון כזה למשל? ארון, כן? ארון יש לו דלת פתוחה. אז בציר תחתון, מה הדין? כתוב ש לדחוק טיפה מותר, כן? אבל אם צריך באמת לשחק עם זה, זה אסור, שמה? שמא יתקע. מה זה שמא יתקע? איך יתקע? שמא יתקע אומר רש"י, אתה צריך להביא בכוונה פטיש מסמר. כלומר, אתה צריך לעשות את זה עם איזושהי מיומנות. צריך איזושהי מיומנות כדי לסדר את זה בציר. לא רק איזה מימנו צריך שם, יש שם חור, אתה מכניס אליו פשוט עם היד. או, רבנו, אני אסביר לך, זה לא רק שצריך להיות קורא לאבא שלו. הרי בדרך כלל אתה לא רוצה שהציר יתפרק כל הזמן. אז זה אומר שהציר צריך להיכנס באיזה זווית מסוימת מלמעלה ולמטה, כדי שלא כל שימוש יפרק את הציר. לכן אתה צריך לעשות את זה, עושים את זה בכל מיני זוויות, ואתה צריך לפעמים לדחוק פה, לדחוק שם, כדי להכניס את זה במקום, ואז אחרי שזה נכנס, אז זה כבר לא יוצא בקלות. לכן, תמיד נדרשת איזושהי מיומנות, לפעמים צריך לתת איזו מכה חזקה דווקא בזווית כזאת, כדי להכניס את זה. אז... מכאן ועד להביא את עדות, הדרך מאוד רחוקה. מה? מכאן ועד להביא את עדות. לא, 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 לא רבנו, תראה. איך בן אדם, איך פורצים דלת? לוקחים שני מברגים, נכון? לוקחים שני מברגים, עם אחד מרחיקים, ועם השני משחקים עם הלשונית. אז כדי להכניס גם ציר של דלת, אתה עושה משחקים כאלה, אתה לוקח יתד, בעצם לוחץ כלפי מטה, משחק להכניס את הציר במקום, משחרר את היתד, הציר נכנס, ואז זה לא יוצא. ועשית את זה בלחץ. בסדר? אני לא הולך ללמד אתכם את המקצוע עכשיו של... אבל זה הכוונה. אני באמת מתכוון לומר לך, זה פשוט. כלומר, תחשוב על זה. אם הציר נכנס בקלות, אז הוא... אז הוא יוצא בקלות. אז לא עושים ציר כזה. לכן... תן דוגמה, עכשיו ברזלים של סוכר. לא יוצא בקלות. אני מכניס את זה, לא בלי פטיש, בלי כלום. אבל זה אין לך ציר, מה אתה רוצה? אני מדבר על ציר עכשיו. דלת עם ציר. אני אומר אבל מצד החיבור של הדבר. רבותיי, תקשיב טוב. לא חייב תוקע. תקשיב, אני אתן לכם דו... לא חייב תמיד תוקע. אז למה? אני מכניס משהו בקלות, וזהו, עברתי על החיבור, וזה התקיעה בעצם. לפעמים... התקיעה לא חייבת להיות עם פטיש. לא, אבל התקיעה יכולה להיות גם עם פטיש. צריך להיות אומנות או פטיש, זה לא משנה, זה אותו יסוד. זאת אומרת, אתה צריך, כן, זה מיומנות מסוימת. זה לא כל אחד עושה את זה... בקלות. צריך מיומנות מסוימת, כן? אז זה כמו שהיום. הרב, מה שמעתי מהמגן אברהם, במשנה ברורה, שלא הכוונה שאני אחבר את הציר על ידי פטיש, אלא הכוונה שמה שיביא עכשיו מסמרים, אם אתם בימים שלנו, אז צריך להיזהר ממסמרים. כלומר, אני הולך לקבע את זה עכשיו. כן, אבל אני לא צריך להגיד... זה לא הכוונה שאני אזיז את זה. אני לא צריך להגיד את זה. אני לא צריך להגיד את זה, כי מרן פוסק שתוקע עץ בעץ חייב. לכן לא צריך להגיד את זה בדעת מרן. מרן גם לא הזכיר את זה. כן? אתה לא צריך להזכיר את זה. כמו שאמרת לך, מבחינה מציאותית, לא חייבים להגיד את זה. אז הרב אומר שמה יתקע, לא הכוונה שיעשה בניין של פטיש מסמר, אלא הכוונה שהוא יזיז רק את הציר. הוא שיצטרך לעשות עבודה בכוח ובמיומנות. אבל זה בניין.
בטח שזה בניין, כי אחרי שחיברת את הציר למקום, אז הוא לא יוצא, אז זה בניין. זה לא סיום הכלי, זאת אומרת, זה לא משום מכה בפטיש? אז זה לא משנה, האם התוקע מצד מכה בפטיש או מצד בניין, זה לא משנה עכשיו. בכל אופן, זה מלאכה. כן, זה מלאכה. אפשר להגדיר, לדחוק בקלות זה משהו שכל אחד יכול לעשות? כן, לדחוק בקלות זה אומר שהילד עושה ככה וזה נכנס, בדיוק. ויש דבר שאתה צריך מישהו שמבין. מבין? בסדר? עכשיו, רש"י, בוא ניכנס עכשיו. אז רש"י הסביר שאם הציר התחתון נשמט כולו, אז בקלות מחזירים, זה בסדר. אם צריך יותר חוכמה, אז זה אסור שמה יתקע. ציר העליון, אומר רש"י, אם הציר העליון נשמט, אוטומטית החזרת הציר היא אסורה. אוטומטית היא החזרת הציר אסורה, כי בעצם כשהציר העליון נשמט, הדלת התפרקה. הדלת התפרקה, והחזרת הדלת היא אסורה מצד בונה. היא אסורה מצד בונה, כי הגמרא פה נוקטת שיש בניין וסתירה בכלים. עכשיו, בגמרא כתוב בציר העליון שמה יתקע. רש"י אומר, מה שכתוב בגמרא שמה יתקע, זה לא מדבר על ציר העליון. כי אם היה מדובר על ציר עליון, אז הרי שמה יתקע זה רק איסור דרבנן. ובגמרא, במשנה כתוב, בגמרא כתוב, סליחה, שבמדינה, סליחה, שבמקדש, אסור להחזיר את ציר עליון. ואם זה רק שבות, כלומר שמה יתקע, אז במקדש היה צריך להיות מותר. לכן אומר רש"י, שכשמתפרק העליון, זה איסור בניין. זה לא שמה יתקע, זה איסור בניין. זה איסור בניין. ככה מסביר רש"י. תוספות חולק עליו, כי הוא אומר, אתה לא יכול, לכאורה, תוספות מבין ש... תוספות אומר קודם כל, זה לא פשט הגמרא. כתוב שמה יתקע לגבי ציר עליון, כן? ומה תגיד? אין שבותים במקדש, זה לא נכון. יש שבותים במקדש, אלא שבותים קלים אין במקדש, אבל שבותים חמורים יש במקדש, כן? וזה שבות חמור. בסדר? עכשיו, השולחן ערוך, הוא לא החייב במחלוקת הזאת, שער הציון הביא את שתי הדעות. המגן אברהם אומר, רגע, אולי כל הדיון זה דווקא בצירים האלה, כלומר הצירים שלהם, שנכנסים באסקופה ובמפתן, אבל מה יהיה עם צירים למזוזה, כן? צירים למזוזה, אולי שמה זה יותר קל, כן? לכאורה, שמה אין חשש של שמה יתקע, כן? כי לכאורה, אם אני מכניס את הציר, בדרך כלל איך הצירים האלה בנויים, זה זכר ונקבה, אני מכניס ומוציא. אין שמה, לא צריך מיומנות מיוחדת. לכאורה. זה לא כמו הצירים של... זה לא כמו הצירים של להכניס למעלה ולמטה. זה לא כמו הצירים של ימינו ששרדו, זה כאילו שאני מבריג לדופן, ואז... לא, לא. ההחזרה, תראה, הצירים שלנו היום, הצירים הרגילים, אני לא מדבר על צירים של דלת פלא דלת, שזה ציר יותר מורכב, שוודאי שמה יש תקיעה. אבל הצירים של דלתות פשוטות, כן, זה זכר ונקבה. זה משחק ילדים. נגיד, עכשיו יש ארונות, אז אם עושים, כשאני עושה דלת של ארון, אז אני עושה כמו חור קטן, ואז אני שם ציר, אני אפתח ונסגר. רגע, שנייה. הרגע, אז הוא אומר... הוא לכאורה דן מצד הציר שנכנס זכר ונקבה, ולכאורה אין חשש שמה יתקע. והוא אומר, לא, אבל יש חששות אחרים בעצם. יש חשש שמה, אני אצטרך לעשות הברגות בעצם לציר עצמו, כדי לחבר אותו לדלת כמו שצריך. וזה בעצם החשש שוב של שמה, שמה יתקע. אבל כשאלה יותר מציאות, אני לא חברתי את המציאות, למה בלמעלה זה יותר תוקע מהלמטה? פשוט, כשהוא למטה, הרי כשמורזק למעלה, אז למטה בעצם אתה נותן דחיפה קטנה וזה נכנס לחור מיד. ואז זה מתייצב. מהרגע שזה יצא למעלה, כן? אתה לא יכול להחזיר, הדלת נופלת. למטה נשאר תקוע, אבל לא יכול לתת מכה למעלה? זה לא, איך אומרים?
זה לא עובד ככה, זה מיומנות, כמו שאמרתי לך, זה מיומנות, בסדר? כן. לגבי החזרת מדפים לתוך ארון, אז זה באמת אפשר להקל, כן, כמו שום צירה. לא, החזרת מדפים לתוך ארון, אין בזה בעיה. אין בזה בעיה, כי אין פה... זה כלי, ואין שם שום... אין פה ציר, שום כלום. לא מצאינו גזירת חכמים בזה. לא, אתה תוקע, כאילו. לא, מה זה חנוי קיבה? מדף, אתה שם מדף, רק מניח מדף, אין בעיה. מה? מה שכן, למשל, להכניס את הדברים, אם נגיד משהו לבן נפל, אתה יודע, את הדברים האלה שמחזיקים, זה אסור. כי זה כבר יכול להיות מצב שאנחנו נגיד, זה שמה יתקע. שמה יתקע. זה לא כמו שמה שמגן אברהם אומר, שבזה שמה יתקע. במה? זה מן הצד. לא, אבל מגן אברהם, הוא אומר רק לאף אמינה שזה מן הצד. בסוף הוא אומר, גם מן הצד, יכול להיות בדיוק השם ההתקע הזה. ולכן אני אומר, נכון שבדבר הלבן לכאורה אין פה שם ההתקע, אבל אם אתה מתעסק בדבר הלבן, פתאום הוא רופא, ואז אתה תכניס איזה... תכניס איזה בורג, זה, אל תשחק, אל תתעסק עם זה. הרב אומר, שהחשש הוא באמצע מן הצד, והחשש הוא ששם יבוא לעשות מלמעלה ולמטה. זה הלשון של הרב מן אברהם. לא, הוא מביא, הוא בעצם, המקור שהוא זה ממורדכי. לא, הוא אומר, הראשון שלו לקפך שאחור באמצע פתח תיבד או שאחר נגזר שם נקרא, אפילו לא חגזרים באמצע עד ומן הצד. כן, אתה מדבר, רגע, אתה מדבר על משהו אחר. אני מדבר על מן הצד, אני דיברתי רק על מן הצד עכשיו. אני מדבר שהציר מן הצד, אתה מדבר על עוד ציר, יש משהו אחר, שבעצם יש לך משהו שבאמצע הדלת. כאילו, אבל זה דיון אחר, אני לא נכנס לזה. דיברתי על הצירים הרגילים, מה שיש לנו, צירים למעלה ולמטה, או ציר במזוזה. טוב, עד כאן סעיף ה'. אנחנו עכשיו, רבותיי, מגיעים לסעיף ו', והוא סעיף מאוד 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 חשוב. סעיף ו', מיטה של פרקים. אסור להחזירה ולהתקע, ואם תקע חייב חטאת. ואם רפויה, מותר לכתחילה. אז נתיד מהדין הזה, מיטה של פרקים, גמרא מפורסמת, כן? בשבת, דף, ממזיין, זה הדין של מיטה של תרסיים. אנחנו רואים בגמרא, כן, הרבה דיונים, האם זה חייב חטאת, האם זה פטור אבל אסור, ורשב"ג אומר לנו, אם הייתה רפויה, מותר. בסדר? אז באמת, האחרונים, הראשונים, כן? ריף, ראש, רמב"ם, פסקו הלכה כרשב"ג, ש... מיטה של פרקים שמרכיבים אותה באופן רפוי, הדבר הזה הוא מותר. אבל אם זה לא באופן רפוי, כן, זה אסור שמא יתקע. עכשיו, קודם כל, הבית יוסף, הוא דייק מדברי הטור והרעבד, הרמב״ם הטור והרעבד, שמה שאנחנו אומרים שמותר להרכיב את זה רפוי, זה אם דרכה של אותה מיטה להיות רפויה. אבל אם דרכה של אותה מיטה להיות מודקת ותקועה, אז גם רפוי אסור. כך הבין הבית יוסף. החזון איש, הוא חלק על הבנת הבית יוסף בדברי הרמב״ם, והוא הבין שברמב״ם, בכל מקרה שזה רפוי, גם אם דרכו להיות מעודק, אם אתה עשית רפוי זה בסדר. עכשיו שימו לב, השולחן ערוך הוא סתם את הלשון, כן? אם היא רפויה מותר לך תחילה. הרי מה הוסיף בעצם את דברי בית יוסף, והוא כותב, ואם היא דרכה להיות רפויה, אז מותר לך תחילה, ובלבד שלא יעדק, והוא בעצם נאמן לדברי לדברי הבית יוסף, כן? אז החזון איש רצה לומר שמרן חזר בו בשולחן ערוך מדבריו בבית יוסף, בספר מנוחת אהבה הוא אמר לא, אין לנו סיבה לומר הדבר הזה. לעניות דעתי יש להביא ראיה לדבר הזה מעוד מקום, כי בסעיף ח', נראה בעזרת השם בהמשך, אז השולחן ערוך כתב שאסור להחזיר רגל של ספסל שנשמטה. אסור להזיר רגל שהספסל שנשמטה, ובבית יוסף הוא כתב מפורש שהאיסור הוא מה? גם אם אתה עושה את זה רפוי. מדוע? כי הרגילות היא
שהרגל תקועה בחוזקה. אז רואים שהבית יוסף, לכאורה שולחן ערוך גם כן, הוא עקבי שרפוי זה מועיל רק אם דרכו להיות רפוי. אבל אם אין דרכו של הדבר להיות רפוי, יש לנו לחוש שאם אתה אומר לו רפוי, מה הוא יעשה? יעשה חזק. שמה? שמה? יתקע. איפה זה השפעה הזאת? סעיף ח'. כן. טוב, עכשיו, דין שני שמופיע במרן. כן. שהבית יוסף מביא דין מסוים, הוא לא מסוים אותו בשולחן ארוך. מתי אנחנו אומרים שהוא פסל, אם פשוט הוא לא הזכיר את זה, ומתי אנחנו אומרים שהוא חזר בו? אם יש לך סיבה לחשוב שהוא חזר בו, אז תגיד שהוא חזר בו, כן? אבל אם לך שום סיבה לחשוב שהוא חזר בו, אז למה שנגיד שחזר בו? אתה מבין? זה לא שהבית יוסף פה הביא איזשהו ספק בדבר הזה. זה בגלל שהוא סתן. אה? אם נגיד לך הוא סותן, ובית יוסף הוא כותב איזשהו משהו. כן. אז אני לא אמר שזה שהוא סתן? יש אפשרות, אני לא אומר שלא. יש אפשרות לומר, אבל... בעצם שהוא היה מציג דעה הפוכה. בדיוק, כן, כלומר, זה בגלל זה אני אומר, זה צריך לראות, אם יש לנו סיבה לומר דבר הזה, כן? החזון איש הביא פשט ברמב״ם, אלף שנה, לא יודע, נגזמתי, 500 שנה אחרי הבית יוסף, כן? במשך 500 שנה לא ראו שיש פה בעיה, אז מסתם הבית יוסף לא התכוון לשנות את דעתו מהבית יוסף לשולחן ערוך. כן, זה הנקודה. הרב, לפני שולחן ערוך, איך הסביר את המחלוקת של התנאים? זה תלוי, הרי יש מיטות שהן רפויות. יש מיטה שהיא רפויה. עובדה, הרי הבית יוסף מסביר לך שבאיזה מיטה מותר, במיטה שדרכה להיות רפויה. אני רוצה להסביר את כל הגמרא, שבעצם כל הדברים שנאמרו שם רפואי, דרכם להיות רפואי. רשב"ג הרי אומר רפואי, אם הייתה רפויה, מותר. מה זה אם היא הייתה רפויה? שדרכם להיות רפואי. נכון. ולכן רשב"ג מתיר. נכון, זה בדיוק מה שאומר, זה ככה מסביר הבית יוסף. מה זה אם הייתה רפויה? הכוונה, אם מדובר על מיטה כזאת, היא שהיא רכה, רפויה. תמיד זה דרכה. הוא מחזיר אותה רפואי, ולכן זה מיטה. נכון, בדיוק. אבל רב שמואל חייב, הוא חייב לפחות לרש"י מכה פרטי של דבר רפואי? לא. הוא חייב אם הוא יתקע. לא, רגע, שנייה, אתה מדבר על מה? כן, לא, ברור, אם הוא מחזיר מיטה של תרסים בשבת, חייב חטאת. רגע. הכוונה שיטס, לפי רשב"ג אם אני לוקח... רשב"ג לא חולק דווקא, רגע שנייה, רשב"ג הרי לא חולק דווקא, הרי מה אומר רשב"ג? אם היה רפוי, מותר. זה לא אומר שהוא חולק על אחרים. זאת אומרת, אם אני עכשיו ניקח את המיטה הרפויה ותרסים ואני נתקע שם חזק, זה ודאי. גם כן. זה ודאי. אמבטיה של תינוק? שכשאתה מקפל את העגלה, כן, כן. האמת זה תלוי, זה הרי בדרך כלל זה לא רפוי, כן? זה לא רפוי, אבל זה לא דבר שאפשר לתקוע אותו. כן, אבל זה... אז בשביל זה, חכה. אנחנו נראה את הדין הבא. דין הבא. קוס של פרקים. רק בגדר רפוי, אני זוכר שאתה אומר בחשמל, של רפוי, זה לא דווקא מחובה חזק, אלא... תקוע, אתה מתכוון. שתקוע זה לא דווקא מחובה חזק. כן. החזוני, שאתה מתכוון. כן, החזוני שאתה. כן, אנחנו נתייחס לזה עוד מעט. טוב, עכשיו רבותיי, בואו ניכנס לאט לאט, יש פה כמה מקרים, צריך להקיף את כולם. אז יש לנו כוס של פרקים. אז מקרה ראשון, מיטה. כן? מקרה שני, כוס של פרקים. כוס של פרקים, אז בתור הביא מחלוקת, אני אסביר את הדברים לא כמו המשנה ברורה. לא כמו המשנה ברורה, אלא כמו מנוחת אהבה, שלכאורה זה הפשט היותר פשוט במרן. אז המערם והכל בו, הם הסבירו
שדין כל של פרקים כדין המיטה. מה הכוונה? כן? אסור להדק את הכוס. אסור להדק את הכוס, כמו שאסור להדק את המיטה, למרות שבמיטה, כשאני מהדק, יכול להיות שמה? אני אתקע, ופה לא שייך התקיעה בכוס. כי בכוס, לא ש... מדובר על כוס של פרקים, אתה לא תוקע את הכוס בכוח. כן? מדובר על כוס שאתה... אבל אני יכול לתקוע, גם מיטה של קרסיים, אני לא תוקע כי זאת לא הדרך, אבל אני יכול לתקוע את המיטה. לא, אבל מיטה של, אני אסביר, מיטה של קרסיים, לא, מיטה של קרסיים זה עשוי מעץ, כן? ובדרך כלל בעץ אתה יכול להדק אותו בכוח, והרבה פעמים כאן תביא איזה פטיש, טק, עוד איזושהי מכה קטנה שבעצם... אבל הדרך זה לא להדק. למה? הדרך, יש גם דרך להדק. זה... לא, מה הרגילות? הרגילות, המיטה שתרסים על מבין, זה מיטה סתובת מיוחדת שבשונה משאר המיטות, ככה מזכורים פשט השולחן ערוך ברשע שהוא כותב, מיטה שתרסים אסור להתחילה או להתחילה פרוטת, ואם היא רפויה, מה זה היא רפויה? דרכה להיות רפויה. נכון. זאת הדרך של המיטה, אבל אם אני אומר שהדרך... אבל סתם, אבל רגע, אז מיטה של טרסים רגילה שהיא לא רפויה, בסדר? אסור להתקע. נכון. אסור להתקע, למה? אסור להשתמש בה בכלל. כן, אבל בסדר, אבל אסור להחזיר או להתקע, למה? כי הדרך היא... שמה יתקע. נכון. כן, ואם תקעת, חייב חטאת. אם לא תקעת, אסור. נכון. שמה יתקע, בסדר? עכשיו, בקוס של פרקים, לכאורה אין את השם היתקע הזה. גם במידה של טרסיים אין שם היתקע הזה. לא. חשבק אני מדבר. אין, הרי גם... חשבק לא כל חולק. חשבק אמר, אם הייתה רפויה, מותר. אם לא הייתה רפויה, כלומר, אם לא מדובר על מיטה שרגילה להיות רפויה, הוא מודה למה שכתוב לפני כן. כן, אבל אני מבין כוס של פרקים, הרי במציאות ברור שאפשר לתקוע אם רוצים. אלא מה, הרגילות היא... זה לא... כוס של פרקים... מה זה יעזור לך לתקוע? בכוס של פרקים, אחרי שהדקת אותה, היא מהודקת, סיימנו, אין לך מה לתקוע. ולכן, זה החידוש. למרות שבכוס של פרקים לא כל כך שייך את הנושא הזה של שמה יתקע, עדיין ההידוק אסור. ככה אומר המהר"ם. הטור אומר, היות ואין שייכות של תקיעה בכוס של פרקים, לכן ההידוק מותר. בסדר? ובעצם, שימו לב, זה מה שכותב השולחן ערוך, בכוס של פרקים, מותר לפורקו ולהחזירו בשבת. מה הכוונה? מוכר לפרקו להזירו בשבת אפילו בצורה מודקת, וזה דברי עטור. ויש מי שאומר שדין הקוס כדין המיטה, שמה? שאסור להדק. למרות שפה לכאורה לא כל כך שייך התקיעה. ככה נראה פשט שולחן ערוך. וכמו ש... וזה על פי המנוחת האהבה, המשנה ברורה, הוא כתב, הוא הבין בדעת הטור, שמה שמותר זה רק שזה רפוי. כן? אבל זה לא נזכר בשולחן ערוך, שמותר שזה רפוי. כתוב, מותר לפרקו ולהחזירו בשבת, בלי תנאי. אז לכאורה, אפילו בהידוק. איך אתה, איך? גם הרימון עושים אחרי זה, איך עושה את הרימון עושים אחרי זה, ואם אתה יכול... אם אתה מבין, אתה לומד את כל המהלך בבית יוסף, אתה רואה שכל המקודרים, דרכו להיות רפוי או לא, גם המיטה של טרסיים, לא מעתקים אותה, זו מיטה מיוחדת, זה הרעיון של המיטה הזאת, שלא מעתקים אותה אף פעם. האם אפשר בפועל... מה פתאום? לא, מה פתאום? זה המיטה של פרסים דרכה להדקה. אתה לא, זה לא נכון מה שאתה אומר. אז איך זה מותר? ואם היא דרכה להיות רפויה, מה זה אומר? רגע, אבל אתה מתייחס לחלק הלא נכון בסעיף. אנחנו מדברים על החלק הראשון. החלק הראשון הוא שהיא לא דרכה להיות רפויה. לא דרכה להיות רפויה, ולמה אסור להחזיר אותה בלי לתקוע שמה יתקע? ואם תקע, חייב חטאת.
ומה רשב"ג בא ואומר? רשב"ג בא ומחדש, דע לך, דבר שהוא רפוי זה מותר, זה ודאי נכון בכוס. וזה כולם יסכים, רגע שנייה. דבר שרפוי מותר לרשב"ג. דבר שדרכו להיות רפוי. מיטה, מזן שונה. יש... אז המיטה, המזן שונה הזאתי, זה בדיוק הכוס שאנחנו מדברים עליה. לא, אבל... המיטה, מזן שונה, זה בדיוק לא שפרקים, כי המיטה, מזן שונה. אבל על זה לא יכול להיות מחלוקת בין הראשונים. כי זה, הראשונים לא חולקים על רשב"ג. אז זה מה שהטור דוחה בעצם את המערם, כי שיטת המערם היא באמת סתומה ולא ברורה שם, שהוא מחמיר בדבר שהוא תמיד רפוי. אומר הטור, אני לא מבין את המערם, אני לא מבין רשב"ג עד הסוף. מה רשב"ג לימד אותי? דבר שדרכו להיות רפוי. אבל הכוס לא... אבל כשאפשר לתוקו, לא מחמירים. הכוס דקה לא להיות תקועה, להיות רפויה. לא, לא כתוב תקוע, מהודק. יש מהודק ויש רפוי. דרכה להיות רפויה וגם לא מהודקת. זה... ככה הטור אומר, אני אנסה להבין לפי רשב"ג, איך הרב מסביר את המיטה המיוחדת הזאת, מהי, שאין לה דרך אפילו להדק אותה. נכון. אז זה בדיוק כמו שאנחנו מדברים עליה, אין לה דרך להדק. אבל מה, רגע, אבל שולחן ערוך סתם. אני מסביר לך עכשיו פשט שולחן ערוך, איך ששולחן ערוך הבין? שולחן ערוך סתם, כלומר, גם אני הולך לפי בית יוסף, שולחן ערוך כותב לך שאת הכוס אתה יכול להחזיר אותה. הוא לא כתב רק רפוי, הוא לא נתן שום תנאי, כן? משמע שגם עם זה אתה יכול להדק אותה. וזה הדעה הראשונה של הטור. דעה שנייה, לא, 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 זה כמו מיטה של פרקים. מה הוא כתב במיטה של פרקים? שאסור להדק. לכן, הפשט בעל... רגע, רגע, אני... תראה... הוא מקבל לטור. ויש מי שאומר שדין הכוס כדין המיטה. הוא מקבל המערם ש... נכון. ואז הדעה הראשונה מה היא אומרת? זה הטור, ואם אני פוסק את הטור, אז אני לא יכול להתעלם מהטעם שהטור הביא, כי אין דרכה בכך, אני לא יכול... אין דרכה במה? לתקוע! אין דרכה להיות תקוע, לא להיות מהודקת. אבל הלשון של הטור, אז אין דרך להדקור. אין דרך להדקור. אין דרכו להדקור כל כך! יפה, זאת אומרת... כל כך... לא, כל כך, הכוונה, אתה לא מגיע... אבל הוא סתה כמו הטור, אני מתעלם מהטעם של הטור. אבל כי אתה הטעם של הטור, מה זה להדקו כל כך? הכוונה, אתה לא תוקע בכוס, זה הכוונה כל כך. רגע. רבי דניאל, תעצור. אתה השמעת שני מילים, כאילו לא שמנו לב. אין דעקו להדקו? כל כך! מה זה כל כך? זו מיטה אין דרכה להדק כל כך. בטח, בטח. אין דרכה להדק, כי זו מיטה מיוחדת, שרשב"ג אומר, יש מיטה מיוחדת. אתה מדבר על רשב"ג, ואנחנו לא מדברים על רשב"ג. זה אותו דין. לא, לא. אתה מבין שהכוס הזאת, זו מיטה של רשב"ג, זה אותו דין בדיוק. לא. לא, זה לא מה שכתוב בטור. טוב, יאללה. אני רק בחצי מילה אסביר את המחלוקת בין הטור והמערם. במה הם נחלקו? במה הם נחלקו? אז צריך לדעת שיש מחלוקת ראשונים להבין מה הבעיה בהידוק המיטה. בהידוק המיטה. אנחנו, הסברתי עד עכשיו, שהבעיה בהידוק המיטה זה שמה יתקע. נכון? אבל האמת היא שיש דעה אחרת. השמה יתקע זה מה שהסביר רש"י, זה מה שהסביר תוספות הרבה ראשונים. אבל הרמב״ם לא כתב מצד שמה יתקע. הרמב״ם כתב מצד מחזה כבונה. כלומר, שהרכבת שני חלקים, גם אם זה דבר שרגילים להרכיב ולפרק, זה אסור מצד מחזה כבונה. עכשיו שימו לב, אם אני אומר שהחשש הוא שמא יתקע, האם מותר להדק כוס של פרקים? מותר. למה? כי אין חשש שמא יתקע. וזה דעת הטוב. אבל אם אני בא מהצד של מחזה כבונה, אז זה לא משנה, זה לא קשור לחשש שמה יתקע או לא. וגם אם הכוס לא רגילים לתוקעו, מה זה משנה? עצם זה שאתה מרכיב שני חלקים, והופך אותם להיות דבר אחד, יש בזה בעיה של מחזה כבונה. ואז המערם בעצם, הוא נוקט בזה כמו הרמב״ם. על מה עוברים בתקיעה? כשאדם עושה את התקיעה הזאת, על מה הוא עובר? בונה? זה תלוי בשיטות. האם עובר אני מצד בונה? לפי הרמב״ם, אתה יכול לעבור מצד בונה. כי זה תוקע עץ בעץ. שהרמב״ם יגיד לך... אבל אתה לא חייב, לפי רש"י אתה עובד מצד בקיע פטיש. לא, לפי הרמב״ם, אם אתה עובר מצד בונה, אתה
לפי הרב אמר עכשיו לרמב״ם, שהדין הוא מכסה כבונה, יש דווקא מינה ולא לטור. אפשר להגיד שהרמב״ם מגיד יש מכסה כבונה, מתי שאפשר לבוא לידי תוקע, מתי שמצוי שתבוא לידי תוקע, רק במקרה כזה, לא. ואז נתיר כמו לא, שמצוי. לא, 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 הרמב״ם לא הזכיר מזה, אם קצת תוקע לא כלום. הוא כתב הרבה דוגמאות, כל הכלים של פרקים שאתה מחזיר אותם, הוא אומר זה מצד מכסה כבונה. אבל איך אפשר להגיד מכסה כבונה, מדובר על כלים, וזה לכל היותר, אתה יודע, הרמב״ם סובר כמו ארן, כמו הרשפה שיש בנייה בעושה כלי? אז אני אסביר. הרמב״ם הרי סובר שלהרכיב כלי זה אסור. לייצר כלי זה אסור. לייצר כלי מצד מה הוא אסור? או מצד בונה? או מצד מקופתי? לא, מצד בונה. לגבינה זה אסור לרמב״ם מצד בונה. כי אני מקבץ חלק אל חלק והופה מקשה אחת, זה איסור בונה לפי הרמב״ם. כלומר, הוא מודל הר"ן והרמב"ן. זה לא אותה שיטה, זה מקבץ חלק אל חלק ויוצא דבר אחד, זה בונה להרמב"ם. מה בניין בכלים? במה? בכלים שהם כבר בעצם... עשויים. שהם עשויים, והם בעצם, אתה מרכיב ומפרק, בדיוק. לכן מנורה של חוליות, אין בניין וסתירה בכלים. אבל מה? זה איסור ודירו הבנן. של מה? מחזק כבונה. מחזק כבונה. למה זה מחזק כבונה? הורי שחייב, אבל אתה אומר, זה כן בונה. לא. אבל אני לא מדובר פה על מרזה כבונה. זה מרזה כבונה, כי הכלי בעצם, הוא כבר בנוי, רק שפירקת והרכבת. לא, שזה מה שאתה חייב חטאת. איתה שתרסים, כתוב בגמרא, לכאורה שזה חייב חטאת. או, אם תקע חייב חטאת. אם תקע חייב חטאת, כן. אז הרב לא מדבר על מצב. לא, הוא לא מדבר על מצב שהוא תקע. כי אם הוא תקע בעצם, זה תוקע עץ בעץ, לפי הרמב״ם זה חייב, בגלל שאתה תוקע בעץ בעץ, בעצם הפכת את זה להיות מקשה אחת של ממש. ובעצם אחר כך, כדי להפריד את זה, אתה צריך גם כן פטיש. אז גם בכלים אם אני תוקע בחייב חטאת. כן. כן. אז איפה נכנס פה רק המיך זה כמונה? בעידוק. עידוק בתקיעה. כן. עידוק בתקיעה. טוב, לפי זה רגע שנייה, לפי הטור, מה יוצא לנו? שנגיד, יש שולחנות, נכון? אני רוצה להוסיף הערקה לשולחן. אז בדרך כלל מה עושים? כאילו, לוחצים לשני הצדדים, מהדקים את זה, נכון? אבל אין חשש שמה? יתקע, אין זה, נכון? אז מה הדין בזה? לפי הטור זה יהיה? זה מותר. כמו דין של קושי פרקים, כך כותב המנוחת אהבה. כל דבר בעצם שאין לי דרך לתקוע במסברים, זה מותר מדאורייתא? מותר אפילו מדי רבנן. זה מותר אפילו מדי רבנן? כן, אפילו מדי רבנן זה מותר. זה כמו עידוק הכוס. אבל לפי הרמב״ם זה אסור לדבר? לפי הרמב״ם זה יהיה אסור. ארוכה של שולחן לפתור בשבת? בפשטות, ודאי שלפי הרמב״ם זה אסור. הרמב״ם... לא זה מה נחשב את השם. אלא אם כן, רגע, אלא אם כן זה רפוי. אז אם אתה, בדיוק, אבל אם אתה מהדק את זה, זה... למה זה לא נחשב את השמי שלו? מה? למה זה לא נחשב את השמי שלו? בגלל שזה לא באופן קבוע קורה, כאילו? אם אני כל שבת מודח שמי? נגיד לך... לכאורה זה לא, לא, זה לא כמו התשמי שלו. זה כמו דין של מנורה של חוליות. או זה כמו דין קנה של סיידים. זה לא התשמיש. זה לא. כי כשאני, אני, התשמיש, כן, זה בעצם, התשמיש של השולחן זה לא יכול על השולחן. זה יהיה תשמיש בשולחן. כן, כשאני מוריד או מוסיף חלק, זה בעצם בניית, זה בעצם בניית השולחן, זה כמו קנה של סיידים. נכון, אבל קנה של סיידים גם אנחנו רואים שאסור, אבל לפה אנחנו רואים שכל שימוש הוא מותר. אז זה לא שימוש. אז למה קנה של סיידים? אז נצטרך לראות מה ההבדל בין קנה של סיידים לבין שימוש. זה אחת השאלות שצריכים לעסוק בהן. מה ההבדל בין זה לבין מדף שהרבה תהיה? במדף... אתה לא מעדי כלום, כן, אתה רק מניח. אבל מה שאתה חושב, הרמב"ם זה בסדר לפי הטור, אבל לפי הרמב"ם זה לא יוצא. אבל שולחן ערוך הוא פוסק עץ בעץ, לא? הוא פסק כמו הטור. אבל הוא פסק גם עץ בעץ. כן, עץ בעץ זה תוקע עץ בעץ. תוקע עץ בעץ אסור. פה זה לא נקרא תוקע. לא. לא, זה לא תוקע. זה מהדק. זה לא בכוח. זה בעידוק. בסדר? טוב, עכשיו... זה הדינים שמפורשים פה בשולחן ערוך.
מה השאר, רבותיי? אוי אוי. טוב, נעצור כאן. ברוך ה' אלוהינו לעולם, אמן ואמן. וואי, יש עוד הרבה.